ורפו ירפא. ורפו ירפא, אומרים חז"ל, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפא. קושיה, למה צריך רשות? פשיטה שצריך לרפא. לא תעמוד על דם רעך. ראה חברו שרודף אחריו חיה וליסטים, או טובע בנהר, חייב להצילו. מה לי חייב ליסטים? מה לי נהר? מה לי מחלה? תשובה ראשונה, אומר הרמב"ן, בשער הסכנה, בתורת האדם, שער הסכנה, מה לי לצער הזה? אולי אני אתאה ואני אגרום נזק. זה לא חיה וליסטים ונהר, אבל פה אתה עושה טיפולים חודרניים, אתה עלול לגרום לנזקים. ולכן אני לא חייב, אולי אסור לי. מה אתה נדחף בדבר מסוכן? שב אל תעשה עדיף. אנחנו לא מבינים את זה בגלל הרפואה המודרנית שהיא פילי פלאים. אבל הרפואה הלא מודרנית היא הרגה הרבה אנשים. לא בכוונה חלילה. לא ידעו. אמרו דברים משונים. גלינוס, מלך הרופאים, שהרמב״ם מעריץ אותו הערצה עצומה, לפעמים חולק עליו, לפעמים לא, הוא אמר כאלה שטויות. עכשיו רואים שזה שטויות. אבל אז זה היה השיא של הרפואה. היה רופא אחד, סיימליס. הוא ראה שנשים בבית החולים באות ללדת עשירות, במחלקה יפה, מתות 30%. ועניות שיולדות בבית בלכלוך לא מתות. זה לא יכול להיות. אמר, הן מתות בגלל הרופאים. אבל מה הרופא עושה? כנראה אותו רופא מטפל בחולים אחרים והוא מדביק אותם. אמר לחוץ ידיים. אמרו, מה לחוץ ידיים? זה נקי. אז זה היה לפני פסטר. צימלווייס. לא חושב. זה לפני פסטר. אמרו לו, זה שטויות, זה נקי. הכריח אותם. 30, 20, 10, 0. אמרו לו, אבל אתה הוזה. זה נקי, אתה מדמיין.
אז איך אתם מסבירים? לא יודע. מרוב עוגמת נפש, השתגע. הוא הוכנס לבית חולים למשוגעים, ושם מת מזיהום שנדקר על ידי משהו. לכן אומר הרמב״ם, אין לי רשות להתערב. יש שחילקו דבר חיצוני, לא חיצוני. אחד יש לו פצע פה, נשים לו פלסטר. מה יכול להיות? פלסטר מלוכלך. טוב, נגיד. אבל תלמוד לומר? לא. הקדוש ברוך הוא נתן לך רשות. ואם יהיה טעות, זה לא על אחריותך. בתנאי, אומר הרמב"ן בשער הסכנה, שאתה הולך על פי מה שהרופאים אומרים. אתה לא ממציא דברים. זאת אומרת, רפואה מקובלת. לא רפואה חלופית, או משלימה, או אלטרנטיבית. לא. הזרם המרכזי ברפואה. זהו. מה שמקובל אצל הרופאים. כמובן זה יכול להשתנות. יכול להיות זה פעם דבר היה מוסכם, והיום הוא משוגע. הוא רפואה חלופית. יכול להיות גם להפר. הולכים אחרי הרוב. רוב רופאים. אחרי רבים להטות. אחרי רבים להטות זה גם החכמים, זה גם הרופאים. רוב הרופאים אומרים לאכול מיום הכיפורים, מיעוט הרופאים אומרים לא לאכול. תאכל. רוב הרופאים אומרים לך לשבת, מי תאכלו לך לשבת. רוב הרופאים. ולכן, אני צריך רשות. וכמובן, אומר השולחן ערוך, זה רשות, וזה מצווה. אבל הגמרא אמרה שזה רשות. לא. אחרי שהגמרא אמרה שזה רשות, אז חוזר ונאור, אל תעמוד על דם רעך, זה מצווה. ואומר השולחן ערוך לא רק שזה מצווה, אלא זה חובה. מצווה הכוונה, עשיתי, יש לי מצווה. לא עשיתי, אין לי עבירה. חובה, לא עשית, יש לך עבירה. רב חיים מויזר. מחדש, למה כתוב רפו ירפא? ירפא. למה כפילות? כי הרופא הוא מרפא והוא מחליא אותו בתופעות לוואי. אחר כך צריך לרפא מתופעות לוואי. בסדר, רפו ירפא. ירפא ואחר כך ירפא תופעות הלוואי. אבל הקדוש ברוך הוא אין תופעות לוואי. אני השם רופאך. לא כתוב, אני השם רפו רפאיך. אני ארפא. לא כתוב, רפו אני ארפא. זה שיטה א'. שיטה ב'. לא זוכר כבר מי אומר. רופא אחד ניסה לרפא ולא ריפא. עזוב. לא. לך. למה? לא מפי כל אחד האדם זוכה לרפא. אולי יש לו שיטה אחרת, הברקה אחרת, רעיון אחר. חבר שלי, כאב גב. כאב גב. חדר מיון, בדקו, בדקו, בדקו. תראה. קורא כאב גב. אמרו לסטאג'ר שם, איזה צעירצ'יק, תכתוב לו שחרור. כותב, מסתכל עליו, הוא אומר לו, זה לא כאב גב. אתה על סף התקף לב. מהר! הריצו אותו, עשו לו דיר, הציל את חייו. הוא אומר לי, החבר, הילד הזה, כנראה סטודנט צעיר, נורמלי ילד,
כל הרופאים לא ידעו, והילד הזה הוא הציל את חייו. למה כאב לו הגב, אם יש בעיית לב, אני לא יודע. אני רופא, אני. אז זה לא מפיל, כל אחד, אדם רוצה, זוכה להתרפא. לא מפי, כל אחד אדם זוכה ללמוד. אדם לא מצליח ללמוד בישיבת עטרת ירושלים, ילך לישיבה אחרת בחוב הגאים. או ברחוב אחר, יש גם ישיבות אחרות חוץ מרחוב הגאים. לא מפי כל אחד אדם זוכה ללמוד. לא מפי כל, עם כל אחד אדם זוכה להתחתן, לא, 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 לא. שיטה נוספת, יש הרבה שיטות. אומר הרב ז"ל, בדעת כהן, כל הרפואה היא ספק. כל המדע הוא ספק. המדע זה השערה, היפותזה. יש תופעות, אתה מחפש הסבירים. ואיך אתה יודע שהסבר נכון? כי הוא מסביר. הוא מסביר, הוא מסביר. אולי מחר ההסבר ייפול. יעשו ניסוי נוסף, ייפול. הפיזיקה הניוטונית נפלה. בגלל ניסוי אחד, סיפר, מיקלסון ומורלה, שאפשר לעשות עם חתיכות זכוכית ב-10 שקלים. וחזרו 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 וחזרו. מדע, זה לא מדעי. אז מה? אז כלום. אבל הנה זה פועל, הטייפ הזה. נכון, ברוך השם. אבל יכול להיות שההסבר למה הוא פועל, הוא לא ההסבר הנכון. כל המדע ספק. אז אם כל המדע ספק, למה אתה מחלל שבת לחולה, רופא? זה פייק, כי מחללים שבת גם על ספק. הרופא אומר, לך לבית חולים. אם לא ילך עמות, לא בטוח, רק 10%. אז מה אתה מחליט? מדי ילך לבית חולים. לכן, כל המדע הוא ספק. אז כיוון שזה ספק, איך אני עושה דבר מסופק? אם זה לא היה ספק, לא הייתה שאלה? אל תעמוד על דם רעך, כמו אריה. אבל אל העיקר יסוד, שהוא דעת כהן קמ"ם. שם הוא דן על מצוות מציסה. עושים ברית מילה, מוצצים. ורופא שלא מוצאת, וגם בשבת מוצאים. ורופא שלא מוצאת, פיקוח נפש זורקים אותו. אבל הרופאים לא ראו שאם אין מציצה, מת, אז לא ראו. אז מה? זה מדע, לא ודאי. עיקר היסוד מפני שכל עיקרי רפואה אינם מבוררים כל כך. לא רק הרפואה, כל המדעים, חוץ ממתמטיקה. 2 + 2 = 4, אולי, לא אולי. אז אתה רואה, יש מדע בטוח. זה לא מדע. מדע הכוונה, הכרת המציאות. מדע זה לא הכרת, מתמטיקה זה לא הכרת המציאות. כן, אני מכיר מציאות ש2 + 2 = 4. לא. זה בניין. שכלי, ששיטה היפותטיקו-דדוקטיבית. כלומר, אם אתה מניח א', יש לך ב', אתה גם יכול לבנות מתמטיקה ש2 + 2 = 5. אתה יכול לבנות מה שאתה רוצה במתמטיקה. אתה יכול לבנות מתמטיקה ש1 ועוד 1 שווה 10. איך קוראים לזה? שיטה בינארית. 1, 0, 1, 10, וכן הלאה. זה חשבון בינארי. זה בנוי, כל הטייפים, כל הזה.
חשבון בינארי. אין 10 מספרים, יש 2 מספרים. 0, 1, 0, 1, 10, 11, 100, 101, 110, 111, 1000, זה לייבניץ המציא את זה. אמרו לו, יש לך זמן פנוי. נכון, זמן פנוי. ובסוף משתמשים בזה, במחשבים. זרם עובר, לא עובר. עובר, אחד, לא עובר, אפס. עובר, לא עובר, תקדור, תקדור, תקדור. מתמטיקה, מה שאתה רוצה. אתה יכול להיות מתמטיקה שמקבילות נפגשות, שמקבילות לא נפגשות, ששום דבר לא נפגש, הכל נפגש. מה שאתה רוצה. בונים מודלים, פיזיקאים לוקחים. תבנה לי עוד אחד, ותבנה לך עוד אחד. אחרי לא שייך לומר, זה אמת. זה, אתה מניח הנחה כזאת, אפשר תוצאה כזאת, אפשר להניח הנחה כזאת. אפשר שבמתמטיקה שתי מקבילות נפגשות, נפגשות, איפה? כדור הארץ. יאו, כותב. אבל זה עגול. מתמטיקאים יכולים לבנות לך מרחב עגול. הוא לא עגול, אם אתה רואה, כן, אני יודע, יודע. מה שאתה רוצה. תמורת תשלום, בונים לך. המדע, הכוונה להכיר את המציאות. המתמטיקאים נותנים לך מודלים, תיאוריות, איך להסביר את זה. בקיצור, אומר הרב קוק, זה מאוד מסופק. כיוון שזה מסופק, מה אתה נכנס? הקדוש ברוך הוא נתן רשות. אז אני עושה. אמרנו, צריך רשות. כן, הבינו כמה תשובות. הרמב"ן, שער הסכנה, מה לי לצער הזה שמא אתה? אמרנו, עוד תירוץ, יש עוד הרבה, לא מביא כולם. רופא אחד, רופא שני, רב קוק, הרפואה היא ספק, עוד תשובה. רש"י, שם, בבקמה פ"ב עמוד א', ניתנה רשות לרופא לרפא, רש"י, ולא אומרים, הקדוש ברוך הוא מכי, הקדוש ברוך הוא מסי. הקדוש ברוך הוא מכי, הקדוש ברוך הוא מרפא, הקדוש ברוך הוא. שלח מחלה, הוא ייקח את המחלה, מה אתה מתערב, מה אתה נדחף? מה אתה נדחף? ככה הוא סידר, הקדוש ברוך הוא, אתה מתערב. לא אומרים הקדוש ברוך הוא, אל תתערב. מותר להתערב. ולא אומרים הקדוש ברוך הוא שלח. אף על פי שיש נוצרים שחושבים ככה. Christian science. ריפוי ואמונה. צריך להאמין באל והוא יתרפא. הבעיה היא שהמחלה לא יודעת את זה. אז הבן אדם מת. ושולחים אותם לבית הסוהר. לפעמים לא מטפלים בילד, והוא מת בצורה. Christian science. הבנו. אם כן, לא אומרים, הקדוש ברוך הוא גזר, הקדוש ברוך הוא ירפא. קושיה. על מה קושיה? על הדבר האחרון. חזקיהו, לא קושיה. הרמב"ן לא חושב כך. הרמב"ן אומר, בפירושו על התורה, לא,
מה לרופא בבית השם? נעשה רופא. הרמב"ן היה רופא, אגב. הרבה חכמים היו רופאים. הרמב"ן אומר לא צריך רופאים, אם העם הם צדיקים, השם ירפא. אבל כתוב רשות לרופא לרפא. רשות לרופא לרפא. אבל הרשות לאדם ללכת להתרפא. רשות, הוא רוצה להתרפא, לא רוצה לא להתרפא. האדם, הרופא. אתה בא אל הרופא, תרפא אותי, הוא חולה. שישן הרבה, הוא חולה. הרופא צריך לרפא. אבל אסור לך לשן, משוגע. וכן הלאה. ולכן אומר הרמב"ן, לא, יש רשות לרופא לרפא. אבל זה לא אומר שחייבים, ויקרא כ"ו, י"א, רמב"ן. מלכתחילה, הכי טוב, לא רופא. קושי א'. אבל הוא סותר את עצמו. ומה שהוא כתב בספר תורת האדם שער הסכנה, שחייבים לרפא. היה אפשר שלא, בגלל שאולי נגרום נזק. לא. אז הוא סותר את עצמו. ב', גם לפי מה שהרמב"ן אומר, מה על הנביא, מה על הרופא בבית השם? אנחנו לא בדרגת בית השם. פעם האומה התנהגה על פי נבואה. אדם, היו לו בעיות, שאל את הנביא. איבד את האתונות, שאל את הנביא. היה חולה, שאל את הנביא, לא צריך רופא. עכשיו אין נביא, צריך רופא. אבל יש רבנים. רבנים הם לא נביאים, יש אדמו"רים, הם לא נביאים. איפה זה כתוב? ספר התניא, איגרות בסוף ספר התניא, איגרת כ"ב. בבקשה, להפסיק לבוא אליי, לשאול אותי עצות איך להרוויח כסף. אני לא יודע. הרבנים לא יודעים. גם תנאים לא ידעו, גם המוראים לא ידעו. נביאים ידעו. ידעו איפה האתונות, חכמים לא ידעו. אז בשביל מה הם שווים? הם יודעים תורה וקדושה וטהרה ומידות טובות. הם לא יודעים דברים כאלה, עצות גשמיות. שבעה דברים מחוזים מהנאו של אדם, איך אדם יסתכר ומתי יבוא בן דוד. אומר בעל התניא, כמו שלא לא יודעים מתי יבוא בן דוד, לא יודעים איך אדם יסתכר. הרב הוא לא יועץ כלכלי, הוא לא יועץ רפואי. הוא אומר אחר כך, אני מבין אתכם, כשאתם באים, אנשים היו עניים, לא היה להם מה לאכול, לא באו לשאול אותו כי רצו להרוויח מיליונים, לפתוח עסקים, רצו קצת לחם. טוב, אני אומר, אני מבין אתכם, אני מבין, אבל אני לא יודע. אני באמת לא יודע, אני מצטער מאוד, אני לא יודע. עכשיו זה לא שייך. לכן אין סתירה. מה שהרמב"ן אומר, זה כשיש נביאים. עכשיו אין נביאים. הרי מה ההוכחה שלו? עשה. יש ביקורת המלך עשה, שהוא חלה, הוא דרש ברופאים. זה לא בסדר שדרשת ברופאים. נכון, נכון, אומר הרמב"ן, נכון. היה צריך לשאול נביאים, אבל אז היו נביאים. עכשיו אין נביאים. וכן תירצנו את הסתירה, רמב"ן, רמב"ן. וגם הסברנו מה לשאול נביאים. כן, בימינו אין נביאים. עקדת יצחק, פרשת וישלח. הוא מקשה קושיות.
על השיטה של הרמב"ן, לא ללכת לרופא, אלא להאמין בשם. יעקב אבינו, וישלח יעקב מלאכים אל עשיו. השם אמר לו, אהיה עמך. אז אמרנו, זה ביטחון בשם. השם אמר, אהיה עמך. אז למה הוא התכונן לדורון? חבל על כל הצאן, על כל זה. ולמלחמה, מלחמה זה קשה. השם אמר לו, השם עמך, אני אהיה עמך. אבל אם הוא לא היה עושה דורון וזה וזה, היה מפסיד את ההבטחה האלוקית. מה שהשם מבטיח לבן אדם, זה לא פותר אותו ממאמץ. ונתתי, וסבת דגניך. לאן אתה הולך? לאסוף דגן. עשיתי מצווה. וזרעת? לא. צריך לזרוע, לא כתוב, וזרעת וסבת דגן. ודאי צריך לזרוע. אז אם אני זורע, אז מה אני צריך את הקדוש ברוך הוא? תשאל חקלאי, זה לא פותר. השם התפלל לקדוש ברוך הוא, דוד התפלל לקדוש ברוך הוא. כשהודיעו לו שאחיתופל שותף במרד אבשלום, הוא אמר, זה הסוף, זה הסוף. אבשלום, אני יכול להסתדר, אבל אחיתופל. ריבונו של עולם, בבקשה, סכל עצת אחיתופל. תוך כדי זה טוק טוק בדלת, מי בא? חושי ערכי. הוא אומר לחושי ערכי. אתה יודע מה? אגיד לך מה לעשות. ואתה תבטל עצת הכי טוב. אבל תחליט! קודם התפללת לשם, עכשיו אתה מבקש מחושי ערכי. זה מעליב את השם. זה לא מעליב, זה לא... השם עוזר לו. וזה שהגיע חושה ירקי, ואני אגיע חושה ירקי, הוא הצליח, הוא אומר שרק, תפר הצד הכי טוב. חושה ירקי בחוכמתו, הצליח לסכן. אז זה השם, דרך שלוחו. חושה ירקי, זה השם שמרפא, דרך שלוחו, הרופא. לכן, להלכה, כל הפוסקים דחו דברי הרמב"ן. אנחנו מתרצים. איזה דברי הרמב"ן? דברי הרמב"ן על התורה, שסותרים דברי לכאורה הרמב"ן בשער הסכנה. דחו דברי הרמב"ן. ולא, גם אמרו, זה יהיה גאווה. אני במדרגה, שהשם ירפא אותי. אה כן, כל הרבנים וכל הצדיקים וכל הגדולים הולכים לרופא. וכבודו, לא. בעל גאווה. מסתכן, אסור להסתכן. דחו על הסף כל הפוסקים דברי הרמב"ן. אבל אנחנו תירצנו. הוא דיבר כשיש נבואה. הכל מתואר. כל המחלה, אם שישמע לכל השם אלוקיך, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. אתה רואה? אני לא רואה שום דבר. אני השם רופאיך דרך הרופאים. אבל עשה, אז מה הוא? יש ביקורת שהוא דרש ברופאים. כי אומר הרמב״ם בפירוש המשניות, פסחים, ד' ט', כי צריך להאמין בשם, לא ברופאים. הרופא הוא השליח. צריך לדעת שהרופא הוא השליח, ולא לחשוב שהרופא הוא שמרפא. מי שמרפא זה ריבונו של עולם.
ולא הרופא. יהי רצון לפניך, הבא לעשות לו איזה דבר של רפואה, זה בספר עול התריה, עמוד לא זוכר, שין סדי, חלק א', הבא לעשות לו איזה רפואה, אומר, יהי רצון לפניך השם אלוקי, שיהיה עסק זה לי לרפואה, כי רופא חינם אתה. ואחר כך אומר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, רופא חולים, בשם ומלכות. אחר כך הוא אומר, מי שבשם מלך הברורה, מי שעושים לו ניתוח פשוט לניהוד דתי, שמברך בשם ומלכות, כמו בקזת דם. גם אז הקזת דם זה היה מסוכן. כי זה חיתור ורידים, ולא יודעים לסגור, ויהיה לו שטף דם, וגם מחלה מדבקת, בסדר, בסדר. הוא אומר, אחרי, לא אחרי שהוא לוקח אספירין, אלא ניתוח, וזה, חותכים. ברוך אתה השם, רופא חולים. נפסק. סידור עול התריה. אבל זה השם שמרפא. הרופא הוא השליח של הקדוש ברוך. קושיה. חזקיהו גנז ספר רפואות. פסחים פרק ד'. והודו לו חכמים. שישה דברים עשה חזקיהו המלך, שלושה הודו לו, שלושה לא הודו לו. הודו לו. היה ספר רפואות. עכשיו יש הרבה ספרי רפואה, אז היה ספר אחד. הוא גנז אותו. גמרנו. והודו לו חכמים. כל הכבוד שגנזת ספר רפואות. אומר הרמב״ם, זה היה ספר רפואות של אמונות תפלות ושטויות. כמו שיש היום, כל מיני רפואה חלופית, רפואת שטויות. מלא, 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 כל יום ממציאים עוד ועוד. זה לא נגמר. עיין ספר, נר בישון לילה. אין שם כולם. צריך אנציקלופדיה של שטויות. אז גם כל מיני שטויות. אז לכן הוא גנז. ככה אומר הרמב״ם. בוודאי אומר הרמב״ם שהיה רופא. שצריך ללכת לרופא. ולא לומר, השם ירפא. אם לא, אומר הרמב״ם, אל תאכל. הקדוש ברוך הוא רוצה, תחיה, לא רוצה, לא תחיה בשביל מה לאכול. ודאי שצריך לאכול. אז הקדוש ברוך הוא מחיה אותי האוכל. הקדוש ברוך הוא מחיה אותך דרך האוכל. נודה לך על הארץ ועל המזון. אז תודה לקדוש ברוך הוא על הרופא. לא הרופא מרפא. השם מרפא. לא נחש ממית. וכי נחש ממית. וכי נחש מחיה. נכון? שיר כזה. משנה, ראש השנה. וכי נחש ממית. אלא בזמן שהיו מסתכלים כלפי מעלה ומשבדים ליבם אביהם שבשמיים, היו מתרפים. נו. אז אתה רואה שהשם הוא מרפא ולא הנחש. אז אם השם הוא מרפא ולא הנחש, אז מה השם עשה אמר לעשות נחש? הרי זה קושיה טובה. הוא אמר, אדם מסתכל בנחש וחי. איך הוא מסתכל בנחש וחי? הוא יודע. שהנחשים באים מריבונו של עולם, אז הוא מי מאמין וכולו.
אגב, סמל הרפואה בעולם זה הנחש, נכון? כמעט בכל מדינות העולם. זה לקוח מפה. ביבית בנחש וחי. לא. זה לא הנחש שמרפא. טעו כולם. זה ריבונו של עולם שמרפא. ואגב, אנשים אחר כך עבדו עבוד עזר על הנחש, הנחושת. כי הנחש הזה מרפא. עד שבא חזקיהו המלך, חיטט את נחש הנחושת. אומר חז"ל, דוד לא חיטט, שלמה לא חיטט, עשה לא חיטט, יהושפט לא חיטט, אתה מחטט. מקום הניחו לו להתגדר בו. לעומתם הוא קטן, אבל זה המצווה שלו. חיטט נחש הנחושת, שבר אותו, ריסק אותו. אז אנשים עשו עבודה זרה לנחש. וחשבו שהנחש מרפא. זה ריבונו של עולם שמרפא. זה ריבונו של עולם שמרפא ולא הרופא. הרופא הוא השליח, גם פה הנחש הוא השליח. ולכן, נענש ביקורת על עשה. אומר הרמב״ם, אם כן, חזקיהו המלך יהודה, שסגנה ספר רפואות, זה לא היה רפואה ממש, זה רפואה שטויות. רפואה ממש, הוא היה גונז, ודאי ש... אבל רש"י, איך אומרים החרדים, רש"י הקדוש, דר היילגם רש"י, אומר שהוא גנז את ספר הרפואות כדי שאנשים לא ילכו לרופא אלא יתחזקו בביטחון בשם. כי אתה הולך לרופא, זה הולך, הורס לך את הביטחון. אין רופא, אין ספר רפואות, יש ביטחון בשם. הרס רש"י, דהיילג רש"י, הרס לי כל השיעור. שהוא ייתן את השיעור. יש לנו אורח חשוב, רש"י. והוא ייתן את השיעור, הוא הורס את השיעור, אז שהוא ייתן שיעור. תשובה. כתוב בעניה. ברכות. דף י. הטוב בעיניך עשיתי, רבי לוי אומר, שגנז ספר רפואה. למה הוא עשה את זה? כדי לחזק את הביטחון בשם. ככה אומר רש"י. ורש"י לא יודע מה שהרמב״ם כתב. יודע. והרמב״ם לא יודע מה רש"י כתב. יודע. והוא כדי שיבקשו רחמים כדברי רש"י. ואף שירבה הרמב״ם להשיב על זה. הרמב״ם אומר, השתדלות הרפואה אינה מיעוט ביטחון. זה לא חוסר ביטחון בשם שאני הולך לרופא, כי אם תוספת ביטחון. אני מאמין בשם, ואני מאמין עוד יותר בוטח בשם, שהוא השליח שלו. כי אם תוספת ביטחון, והכרה למי שהכין בחוכמתו וחסדו את השכל לחקור את היסודות הרפואיים להשתמש בהם. זה הרמב״ם. אז מה אומר רש"י? אבל חזקיהו המלך זה הוראת שעה, כי המלך שקדם לו היה אחז, אחוז, ניקוזי קומוניסט, אתאיסט, קטסטרופה המלך הזה. אצל החרדים רוצים לומר על מישהו שהוא
קויפר, הקומוניסט. זה אלבון, זה הקומוניסט. זה מאוד מרוסיה. שמעת? הרב פיינשטיין. מה? איגרות משה, הרב פיינשטיין. קומוניסט. אם כן, הוא הרס את הכל. למה נקרא אחז? אחז כל בתי כנסיות וכל בתי מדרשות. סגר כל בתי הכנסת. סגר כל הישיבות, סגר את הכל. אמר, אם אין גדיים, אין תיישים. לא ילמדו תורה, בדור הבא אין אף אחד. רק היה לו כשל חינוכי, הבן שלו. היה צדיק גדול, צדיק גדול. לא תמיד מצליחים. וחזקיהו המלך תיקן כל מה שאחז הרס. לא, אחז חיסל כל ספרי התורה. לא נשאר ספר תורה אחד בכל מדינת ישראל. בסוף מצאו ספר תורה אחד, עשו חגיגה שלמה. והרס כל הביטחון בשם, כל האמונה בשם. קיצוניות, קיצוניות הפוכה. קיצוניות הפוכה, אמר חזקיהו המלך, רק ביטחון בשם. יש לך שדה, יש לך כרם, עזוב, אל תעבוד. אבל אין אבל. אין אבל. אז אומר הפסוק, כרמים נהפכו לשמיר ושייט וקוצים, לא אכפת לי. אז מה יעשות? ללמוד תורה. שמנו של חזקיהו מלך יהודה שדלק בבתי כנסיות ובתי מדרשות. תלמד תורה. ופרנסה מהשם. אבל אין אבל. זה קיצוניות הפוכה. כדי לרפא. אבל בראותו, חזקיהו, ששם שמיים נשתכח על ידי מעלו של אחז, מצא כי יותר ירוויח העם בהטבתו המוסרית על ידי שיתרגל לבקש הצרכים הנוגעים עד הלב, שהיא רפואת חולי מאת השם על ידי תפילה, ממה שיפסיד מחיסרון החיפוש בדרכי הרפואה בטבעיים. זה לא טוב וזה לא טוב. אבל ימשיך אצל הרופאים, יארס ביטחון בשם. השריר ביטחון בשם, גם אם על ידי זה יהיו נזקים, כי לא יוכלו. על כן זהו הטוב בעיניי. הוא מקבלת מאוד לבקשתו להתרפא בדרך נס למעלה מן הטבע. הוא רצה ניסים למעלה מן הטבע. הוא גם הביא עוד דוגמה. גדעון, הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, אם זה ככה, אם זה ככה, רטוב, כן, לא, כן, לא. למה? שילך לקרב. העם היה עם חולשות עצומות בביטחון. מה צריך? הוכחות. זה הכל. יהיה כמו ילד קטן. צריך לשים לו אוכל בפה. אמא, תאכילי אותי. בסדר, אוי. השתדלותו הרעה של אחז לשכח את העם, את שם השם, יתברך ותורתו. ארבע מלכים היו. דוד עשה יושפט חזקיהו. דוד אמר, הרדפה אויביי ורסיגן. ריבונו שלום, תן לי כוח לרדוף את האויבים ולחסל אותם. אמר השם, אני עושה. אמר עשה. אני רודף, אבל אתה משיג. אני מארגן צבא והכל הכל, אבל המגע עם האויב, אני לא יכול, אני לא יכול. אתה שובר את האויב. אמר השם, אני עושה.
אמר יהושפט, אני לא יכול לרדוף, אני לא יכול לרדוף. אלא נשאר. עוזי וזמרתיה נשאר שירים. שירי מלחמה, שירי אמונה. ואתה רודף ואתה משיג. אמר השם, אני עושה. אמר חזקיהו, אין לי כוח אפילו לשיר. אלא אני שוכב על מיטתי ואתה עושה. אמר השם, אני עושה. איך הרבתי פתיח תלמד. אין ויכוח לא לרדוף ולא להרוג, אלא אני ישן על מיטתי, ואתה עושה. אני עושה. אבל מה, אין סומכים על הנס. בסוף היה נס. בלילה אחד מתו 185,000 גדודים. לא נשאר אף אחד. הסגרנו את זה פעם לגבי מעשי ידיים טובים בים. אומרים ההיסטוריונים, היוונים, חיידקלים. אומרים חכמים, מלאך. מלאכים באו, הרגו אותם. אבל אין סומכים על הנס. זה מיוחד. זה יוצא מן הכלל. גם יציאת מצרים היינו חלשים באמונה. נס, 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 נס. בשפל מצבנו, צריך למעט בהשתדלות טבעית. אם כן, תירצנו. רש"י צודק, והרמב״ם צודק. הרמב״ם אומר, צריך את הרופאים. רש"י אומר, חזקיהו לא דרש ברופאים. חזקיהו גנה ספר רפואות, אבל זה היה מיוחד. הוראת שעה בגלל המצב הקשה. להלכה, אין סומכים על הנס. הרמב"ן עצמו, דברים כף תת. התורה תצווה דרך הארץ. הקדוש ברוך הוא לא משנה את הטבע. הוא עושה ניסים נסתרים. גם במסכת שבת נ"ג. איש, מתה אשתו, תינוק, אין לו ממי לינוק. נס, צמחו לו דדים, הניק. אומרת הגמרא, איזה צדיק. לא אומר אביי, הטריח את הקדוש ברוך הוא לעשות נס. אין לו ממי. הקדוש ברוך הוא יש לו טרחה. הכוונה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה פתרונות בנס. נס זה רק אם אין אפשרות אחרת. שיקנה מטרנה. שיקח אישה מנקת. שייתן חלב פרה. מה זה פה? אין פתרונות? אבל הוא לא עשה. הקדוש ברוך הוא ריחם. היה לו נס הורמונלי. היה לו חלב, בסדר. אבל זה לא אידיאל. הרמב"ן הרבה חוזר על זה. ניסים נסתרים, ניסים נסתרים. זה הרמב"ן שדיברנו. אם כן, חייבים ללכת לרופא, והרופא הוא השליח. הרמב"ן. אבל, כי רופא חינם אתה. הנכנס לכסדם אומר, יהי רצון לפני השם אלוקינו שיעסק זה לרפואה, כי רופא חינם אתה. כלומר, ש... אומרת הגמרא, כי רופא נאמן אתה ורפואתך אמת. אומרת הגמרא, לפי שאין דרכם של בני אדם לרפות, אלא שנהגו. שוב קושיה. זה לא דרך לרפא. נהגו. יש הרבה מנהגים. הנח להם לישראל.
נהגו. נהגו ללכת לרופא, מנהג. מנהג אשכנז, מנהג ספרד, אבל זה לא דרך. כך אומרת הגמרא. אמר אביי, לא למה הנה שחי. דתנא דבי רבי ישמעאל, רפו ירפא מכאן שניתן רשות לרופא לרפות. ברכות סמך עמוד א'. מה לא למה אחי? זה תנאים אמרו את זה. ואביי אומר לא, יש רשות לרופא, לרופא. אל תגיד נהגו. אם כן, אומר הרב קוק שם, שם בעולת ראייה ושם בעין היה, זה אותו דבר. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא רופא נאמן, והרופא לא. למה? האדם הוא יצור אורגני. דבקים וקשורים הם הכוחות גופו זה בזה וכוחות נפשו זה עם זה ושניהם יחד בקשר אמיץ. ומי הוא האדם שאוכל להתפאר ולומר שיודע הוא את כל כוחות הגוף והנפש ואת יחוסם גם כן אל כוחות העולם הכללי אשר מסביב? מה שאמרנו גם בשם דעת כהן קוף מם, זה מסובך. הגוף, מלך חוקי טבע, חוק הכבידה, חת, נופל. בסדר. זה לפי הפיזיקה איינשטיינית. הנה, נופל. זה פיזיקה ניוטונית. הסבר אחר, פיזיקה איינשטיינית. הנה, רק זה. אבל האדם הוא מסובך ומורכב. אתה שם תרופה פה, מקלקל שם. אתה שם תרופה שם, מקלקל פה. וככה מרדף. איך אתה יודע לרפא? אמרנו את הספק הזה. זה במרשם, בדעת כהן. וגם מה שהרמב"ן אומר, בשער הסכנה, שלכן צריך רשות, כי אולי אתה מזיק. מי יכול להתפאר? אם כן, אף אם ירפא במקצוע אחד, הצר והקצר, אולי גורם השינוי הזה קלקולים רבים. בעבר אחר, שהם שקולים כנגד התועלת היוצא מרפואתו, ואין להחליט שתהיה הרפואה האמיתית. אולי אתה מזיק יותר ממה שאתה מועיל. והם ימצאו תרופה באירופה לנשים בהיריון, תלידומיד, עשתה פלאים, אבל נולדו תינוקות חסרי גפיים. אוי ובוי. עשו ניסויים, עושים ניסויים על קופים, זה. ולפעמים מגלים שגורמים נזק. בארץ משרד הבריאות הוא מחמיר חומרות עד אין סוף עד שהוא מאשר תרופה. תרופות שבאמריקה כבר משתמשים 10 שנים. פה עוד לא, עוד לא. אז יש שאלה, האם מותר לי להביא מי לתרופה מאמריקה, להתרפא פה? האם מותר לרופא להביא, אסור לרופא, תחת השולחן, כן, לא, שאלה הלכתית. אבל צריך לאחד רוב הרופאים. רוב הרופאים בעולם, באמריקה, או רוב הרופאים פה. פלפול, מעניין. הרופא אסור לו. אסור לרופא להביא תרופה מאמריקה שמאושרת שם ולא מאושרת פה. אבל הרופא יכול לומר לו, תדע לך שבאמריקה יש תרופה שלא מאושרת פה. ו? תדע לך. תעשה מה שאתה רוצה. זה מותר. פה מחמירים מאוד. שהאמריקאים עשו ניסויים על גבם. כי אבל בינתיים התרופה הזאת יוכלה לרפא. מסובך. לכן כתוב, כי רופא נאמן אתה, ורפואתך אמת. כלומר, הרופא הרגיל הוא לא נאמן, וזה לא אמת. זה יכול לרפא פה, לקלקל שם.
ולכן באשר אין השכל מסכים אל הרפואה בהתרקמות האדם, והניסיון אמנם יורנו, כי פעמים רבות תיקלה חוכמת הרפואה אל האמת. אבל לפעמים כן, לפעמים לא. מה נעשה? אז מה נעשה? זה דילמה קשה. לפעמים זה מזיק ולפעמים זה מועיל. אז מה? תשובה. צריכים אנו להשכיל שגם השימוש בחוכמת האדם ברפואה הוא אחד מפליאות ההנהגה האלוקית. השם אמר, ואנו משיבים את הדבר אל ההשגחה עליונה, כמו אותם הדברים שאין בנו שום יכולת להם בפועל כפינו, כי רק אתה השם רופא נאמן אתה, שלפניך גלויים כל רזי הגוף והנפש ומסתריהם ויחוסיהם, ורפואתך אמת מבלי שתגרום הפסד למקצוע אחר. עזוב, אתה ספק, הקדוש ברוך הוא ודאי. ולכן, זה הדעה הראשונה. תחזיר לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יודע לרפא. הוא לא צריך אותך. אבל אביי אומר, לא. מה אביי אומר? אמנם אביי אמר שאין לנו חוש אל המסתרים של היחוסים. אני לא יודע, יחוזים, נסתרים, אולי זה מזיק פה, אולי זה מזיק שם. אין לנו לחוש. אבל אולי יש. זה לא הנושא שלך. אחרת לא תוכל לעשות שום דבר. אולי החשמל מזיק, יום אחד יתגלה. אולי הפורמייקה מזיק. לא, הנה, זה לא מזיק. עוד 300 שנה. אולי משקפיים זה מזיק. אולי נחיה בג'ונגל. אולי לאכול לחם זה מזיק? לא, זה לא מזיק, יש ברכה. אולי לחם זה מזיק? אני לא יודע. אולי בקבוק פלסטי זה מזיק? איך אתה יודע? בסדר, אומר הבעי, אז נשב, ככה לא נזוז כל היום. אולי סוודר זה מזיק? אין לדבר הזה סוף. אין לנו לחוש מייחוסים, אלא מסתרים של ייחוסים. שאין איננו רואות אותם, שאם כן כבר ביטלת כל המעלה האדם לתיגון החומרי והרוחני, כי החוש בכל מה שהוא מתקן ומשכלל, שמגורם הוא בזה הפסד, בזה יחס נסתר. כל התקדמות המדע, תעצור. אולי זה מזיק, אולי. אבל מה אני יכול לעשות? אין לו לחכם, אלא מה שאין עברות. לא נעשה כלום. אולי חשמל שעובר בחוטים, הוא משדר קרינה ושורג את האנשים. אולי. אולי הטייפ הזה משדר קרינה? לא. אולי יגלו? אולי. הכל אולי. אבל אי אפשר לעצור את המאמץ האנושי? אומר רבי. כי יחוש בכל מה שהוא מתקן ומשכלל, שם הגורם הוא בזה, הפסד בזה יחס נסתר. אלא כך היא עמידה. שאין ראוי לפקפק בכלל, שהתורה ניתנה רשות לרופא לרפות, בהיותו בקי במקצועו. הרמב"ן אומר, זרם מרכזי. ואין לו לדיים אלא מה שאין עברות. ואין לפקפק בחששות של מסתרים לרפות ידי עמלים בתיקונו של עולם. היה רב אחד בירושלים, הרב מישהו שפירא. שלמה שפירא. אחרי השואה, התיר עגונות. מתחלה בוורשה, אחר כך בארץ ישראל. השואה, מלא עגונות, נעלמו, לא ידעו. אנשים לפעמים מצאו קרובי משפחה 10 שנים אחר כך. בבית אלף שאני גר, אישה אחת, היא גרה. גילתה בת דודה שלה, אחרי 50 שנה. גרה באותו רחוב בבית אל ממול, זה בת דודה שלה. היא לא יודעת שזה בת דודה שלה. כי התחתנו, שינו שם, לא יודע מה. איזה פלא כזה.
והוא התיר 50,000 עגונות. מישהו אמר לו, תשמע, 50,000 עגונות, ומה תעשה אם יחזור הבעל? אמר, אני אשמח שיש עוד יהודי בחיים. אני אתחיל לפחד. לא, לא יתיר אף עגונה. אבל מה נעשה? יש כללי הלכה. ועושים על פי כללי הלכה. צריך להתיר עגונה. אי אפשר להחמיר בזה. אתה מחמיר, אתה הורס את האישה הזאת, אתה יכול להתרתן. יש דברים, אפשר להחמיר. הרב קוק אומר, אני מפחד, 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 מפחד לגייר אנשים. מפחד לגייר. אז מה יהיה? אז אל תגייר. אז מה יהיה? אז הוא יהיה גוי. אז מה יהיה? אז יהיה גוי, יהיה גוי. מה, אי אפשר להיות גוי כבר? גוי צדיק, גוי צריך לעשות את זה. הוא לא, לא, הוא רוצה לגייר אדם כל 10 שנים. הרב קוק. ועיני נורות. גירו אנשים על ימין ועל שמאל. מה, כזה, מה, זה, נה. יועץ המשפטי, יועץ המשפטי, של משרד הדתות אומר, לא זוכר איזה מספרים. 90% מהגרים חוזרים, לא מקיימים מצוות. איך הוא יודע? 90% מהגרים שמתגרשים. כי אז פה בודקים בבית הדין וזה. מי צריך? אל תגייר. אז מה יהיה איתם? יהיו גויים, אז מה? איפה כתוב אסור להיות גוי? מותר להיות גוי. אצל המוסלמים לא צריך ג'חד כולה מחזמי היהוד. אצלם לא יהוד יעד האסלאם. דר על אסלאם, דר על חרב. או מדור האסלאם, או מדור החרב. גם הנוצרים צריכים לנצר כולם. אני לא אמרנו בזה, אני גוי, אז מה יש? אלא יוצא דופן, וגר צדק. רבי עובדיה גר, הגר את הרמב״ם, רבי עובדיה גר, בסדר, גר. רחב, שהתגיירה, התחתנה עם יושבינון, בסדר. אז זה מיוחד. אבל הוא לא סיטונאי. אבל פה זה עגונה. אז היא לא תתרתן, תהיה רווקה, נו באמת. הרגת אותה. אז יש הלכה, יש הלכה, גמרנו. מותר, מותר, אסור, אסור. לא, לא, פחד. אחרי נשב ונרעד. יש סיפור על הרמב״ם. היה רופא אחד בחצר הסולטן. אמר לסולטן, אני רוצה להיות הרופא של הסולטן. אני רופא יותר טוב מהרמב״ם. אני מציע תחרות. בבקשה, תחרות. איזה תחרות? הראשון שירעיל את השני, הוא הרופא הכי טוב, הוא יהיה רופא. אמר הסולטן סם. אז הוא היה מרעיל את האוכל של הרמב״ם. כמובן, הרמב״ם לא הרעיל שום דבר, אבל הוא פחד שהרמב״ם ירעיל. אז הוא שלח, רק בישלו בבית אנשים נאמנים, ושלח לשוק אנשים נאמנים. אחר כך הוא אמר, אולי הם לא נאמנים. ואולי הרמב״ם קנה אותם. הלך לקנות לבד בשוק. אבל אולי הוא בחנות. גידל בבית אוכל, והציצים נקובים נקובים. והיה לו עז קשורה למיטה לקחת חלב. הרמב״ם, אכל רגיל שאתה רגיל. כל אוכל לקח, שם בשקית ניילון, הביא הביתה. נתן ללבורנטית שלו, תבדיקי אם יש רעל, אם אין רעל, אין רעל, אם יש רעל, שאתה רעל נגדי וחי רגיל. והרופא הזה, עם העז והציצים, הלך, מצטמק ורע לו, עד שמת. אמר הסולטן לרמב״ם, אתה רופא גדול, הצלחת להרעיל אותו. אמר הרמב״ם, הוא לא מת מרעל, הוא מת מפחד. אם אנשים מפחדים לא לעשות כלום, ואתה מאמין לסיפור הזה? לא. אז למה אתה מספר? אני לא מפחד. אני לא מפחד לספר סיפורים שאני לא מאמין. ואני אומר שאני לא מאמין,
ואני מספר. מה זה לא סיפור יפה? סיפור יפה. העיקרון נכון, זה ימותו מפחד בסוף. אז אי אפשר לפחד. יש הלכות, יש הלכות, יש רופאים, יש רופאים. אחרת לא נעשה כלום. אתה אומר, לא, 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 עומד בישיבת עטרת, יוכל להתחיל לבשל מהרבים ברחוב יל ברזיה, וזה סייטי. אחי, אי אפשר לחיות כבר. מה, רק פה יש ערבים ברחוב? במלך המלך, חוב המלך ג'ורג', לא, לא, אין, אין פיגועים. בתל אביב אין, אין. רק פה. פה יש פחות מכל ארץ ישראל. זה המקום הכי בטוח מכל המדינה, חוב הגיא. למה? זה בשביל להרגיע את ההורים שיושבים בבית, רועדים, רועדים. משמר הגבול, משטרה, שבק, לא ראיתי שבק, עוד מזל. שוטרים באזרחי, מלווים, 400 מצלמות. מוגן לגמרי. לא בגלל השיבה. תיירים עוברים בכל ופוליטיקה. לכן כיוון שאלה שיסדו פה את הישיבה, היו פרדנים, בחרו את המקום הכי מוגן מכל ארץ ישראל. אז לכן, אומר רבה, יהיה אפשר לפחד. אין לפקפק בחששות של מסתרים, להרפות ידי המילים בתיקונו של עולם, בחוכמת העוז לחכם, והתפתחות שכל האדם וכל תולדות המצאותיו, דבר ביתו, הכל מעשה השם הוא, המתראה לפי צורכי האדם, ביתותיו ודורותיו לתעודה רמה ומדויקה, שעליה אין להוסיף ממנה אין לגרוע, כי השם ייתן לו חוכמה מפיו דת ותבונה. כלומר, הדעה הראשונה אומרת, יש ספקות. נכון, יש ספקות. הרופא הוא לא בטוח, הקדוש ברוך הוא בטוח. אז ריבונו של עולם, בבקשה תרפא אותי, כי הרופא הזה הוא לא ודאי, ואתה ודאי. מקווה שאתה לא אומר את זה מול הרופא. תראה הרופא, תודה רבה שעשית לי, אף על פי שאני לא בטוח שאתה שווה משהו. מזל שיש ריבונו של עולם, הוא שווה. תראה, אני פעם הבא תחפש לך רופא אחר. זה נכון, זה נכון מה שהתנאים אמרו. ודאי, אין מה לעשות, זה מסופק. ואביי אומר, זה נכון, אבל את החיים אפשר להיקח. זה נכון, שאתה מתיר עגונות, אחת היא לא תהיה עגונה. יכול להיות, זה נכון. אבל למעשה צריך להכיר עגונות, ולא לפחד. אחרת לא, לא, לא נעשה שום דבר בחיים. כמובן, לא צריך לקחת סיכונים מיותרים, כמו שהוא אומר, רק אם הוא רופא שבקי במקצוע. לא, לא כל אחד. טוב. עשינו סדר, ברוך השם. תהיו בריאים, לא צריך רופאים. גם הפוסקים אמרו, אולי הרב משה פיינשטיין. בדיקות תקופתיות שגרתיות זה לא חוסר ביטחון בשם. אי אפשר לעשות כל הבדיקות השגרתיות, זה עלייה למיליארדים. מה שקופת חולים משלמת, לעשות. לפעמים עושים בדיקות שגרתיות, מגלים דברים. יום אחד, סיפורי צדיקים. אני צדיקים. ראיתי, אני רץ במדרגות, פה יש מדרגות, גם ברוב היהודי מדרגות, אני רץ פחות מהר. אמרתי לרופא, אני רץ פחות מהר במדרגות. אולי זה בעיה לב. יש כולסטרול משפחתי תורשתי. שלחה אותי לבדיקות. בדיקות, הלב, 100%. רופאה, הלב, 100%. בדיקה מסוג אחר. בדיקה מסוג אחר, הלב, 100%.
בדיקה שלישית, עוד סוג, שאחר זה נקרא אקיגה. אומר הפרופסור בבית החולים, תראה פה יש קטן. זה שום דבר. אבל אם אתה רוצה, עושים לך צנתור. אבל אין צורך, כי זה שום דבר. אמרתי, אני רוצה. עשו צנתור, אחרי הצנתור, הרופאים מסתכלים עליי, על סף התעלפות. יש לך עורקים סתומים, 80-80-90. טוב, עשו, איך קוראים לזה, מעקף לב, וזהו. נגמר הנושא. לא הרגשתי כלום. בריא, צעיר. על פי רוב, למי עושים מעקבים? אדם שהוא כבר חצי מתמוטט ויש לו אירוע לב, לא אלה שום אירוע, שום כלום. בדיקות שגרתיות. לגמרי. אם היינו עשירים, היה צריך לעשות כל הבדיקות השגרתיות. אבל אין כסף, זה בדיוק אפשר. זה חוסר ביטחון בשם. לא אומר רב השם. זה לא חוסר ביטחון בשם. אמר לי אחד שכן, אתה עשית ניתוח מעקפים בגלל בדיקת שרופים? כן. והרגשת טוב? כן. אתה מטורף? אמרתי לו. הוא בעד רפואה חלופית. זיכרונו לברכה. הייתי בלוויה שלו, אמר לי רופא שאמר ידי, הוא אשם בזה, אמרתי, ככה לא מדברים בלוויה. אבל זה נכון, נו מה נעשה? אבל לא בלוויה. בלוויה ככה מדברים. עם הרופאה החלופית שלו, הוא מת. אדם כזה צדיק, כזה טוב. בקיצור, זה לא חוסר ביטחון בשם. לעשות בדיקות שגרתיות. נשים בהיריון, כן. אולי העובר בלמום. לעשות בדיקות. כל הבדיקות שקופת חולים משלמת תעשי. לא בגלל הקמצנות. אם היא עושה, סימן שצריך. או שהיא משתתפת בתשלום. אחרת יש אין סוף בדיקות, אי אפשר. איך קוראים לזה גם דור ישרים? אגב, מתחתנים, ילדים ואלימום. היית נכנס לבית החולים, ילד באלימום, ילד בתינוק באלימום, היית מתעלף. מאז דור ישרים, אין אצל החרדים, לא נולד ילד תינוק באלימום. נגמר. אז תעשה בדיקות, תרום נישואים, דור ישרים. זה חוסר ביטחון בשם. גם זה תשובה של רב פיינשטיין. זה עיוורון. כי זה בדיקה שלוקחת, כמה זמן זה לוקח? חצי דקה. אז אם אתה יכול לרוצה את בדיקת חצי דקה, אתה בכוונה רוצה להיות עיוור. זה ניתוח מסובך. לכן, זה כמו שאומר הרמב״ם, זה לא חוסר ביטחון בשם, זה תוספת ביטחון בשם. לא רק שאני מאמין בשם, אלא אני מאמין בכל שלוחיו הנאמנים. כל הרופאים, ועוד כל מיני, וכל החיילים, וכל השוטרים, וכל האנשים שעובדים בשביל ריבונו של עולם. טוב, יסוד גדול בעבודת השם. תהיו בריאים, נצח רופאים. אמרתי לרופא, אם כולם יהיו בריאים, לא יהיה לך פרנסה. לא, זה בסדר. יולדות תמיד. זה בסדר.